אבל הצ'אט, בוא נעשה את זה. Resident Evil. קודם כל, זה אני אעשה צ'אט, לא שיחקתי. מה לעשות צ'אט? אני יחסית ניו ג'ן ברזידנט איבל, אני לא אשקר לכם, אני לא שיחקתי את המקורים, אני כן רוצה לעשות את זה מתישהו, אבל אני לא שיחקתי אותם, לא שיחקתי. נכון, זה המקורי עם קריס. זה אחד, הרימייק, נכון, אני כן רוצה לשחק אותו מתישהו, יש לי אותו גם בלייבררי. מה, אין לי בלייבררי, יש לי את כל הפאקינג משחקים, אחי. אני ממש רוצה לשחק את הראשון מתישהו, הבנתי שהוא ממש מטורף. 2 המקורי אני לא שיחקתי, ממש בסה לי צ'אט, אני מרגיש שזה משחק מטורף. כל ה-Old Gens של הרזידנט איבל אומרים שזה המשחק הכי טוב אי פעם של רזידנט איבל, ותקשיבו לתים, אחי, גם הקאבר, אחי, הכל פה כזה פאקינג מגניב. שמעו את התים של הסייב רום, וואלה מטורף אחי, באמת זה נראה לי הסייב רום הכי מטורף ששמעתי בחיים שלי, יותר מ7. לא יודע, משהו בתמונה, עם הקאבר, עם הארט, עם האווירה, עם המוזיקה, יש משהו במשחקים המקוריים של רזידנט איבל שאין את זה ברימייק, והרימייק מעולים, אבל אני מרגיש שזה לא אותו הדבר. איזה וייב. אם הייתי רואה את התמונה הזאת בתור ילד קטן, הייתי משתין בתחתונים נראה לי. אבל הטקסט מכוער, אתה אוטיסט, מנה, אתה אוטיסט. זה שאתה לא רואה את היופי בדברים ישנים, אתה פשוט מפגר. תדרג את השנים שאתה חיית עד עכשיו מ-97. זה יכול להיות מטורף. זה יכול להיות מטורף. איזה וייב. צ'אט, מה הסייב רום הכי וייבי לדעתכם? וואי, זוכרים את של 7? של 7 באמת טוב. כאילו, כל הקטע עם התימוס רומס האלה, שאתה מרגיש כאילו באמת ביטחון. כאילו יש איזו אופוריה כזאת בכל התימס. אני מאמין שכל התימס טובים. זה? לא, זה גוטלנט רוד אם אני דפוק. סייב רום. גו! זה עושה לי לבכות! וואו, איזה וייב! אין שט, אתם תהיו מופתעים עם הדירוג שלי של המשחק הזה. אתם תהיו מופתעים. אני יודע שאתם מתים על הרזידנט איבל הזה, ואני מסכים, זה גם הרזידנט איבל שהחזיר את הפרנצ'ייז לאיפה שהוא היום, הוא החזיר אותו לחיים, אני מסכים, כי ב5 ו6 הם לא ידעו כל כך מה הם עושים, הם לקחו את זה יותר לז'אנר של אקשן, אבל יש לי הרבה ביקורת על המשחק הזה, הוא לא כזה טוב כמו שאתם חושבים. טוב. טוב, צ'אט, רזידנט איבל 2. אני שיחקתי בזה רק לפני חודש וחצי, אני חייב להגיד לכם שזה משחק פאקינג מעולה, לדעתי זה אחלה רימייק. לדעתי זה גם אחלה משחק להיכנס איתו לז'אנר של המשחקים הזה בכללי, בקטע מודרני. אנשים לא כולם יכולים לשחק עם משחקים מלפני 20 שנה, זה מובן לי, לא כל אחד אוהב משחקים של פלייסטיישן 1 או גיימקיוב, אבל באמת זה משחק פאקינג מעולה, הוא מפחיד בטירוף, הוא עושה את העבודה, הסאונד טראק טוב, ואני אוהב את כל הסיפור בין ליאון לאיידה, את הכימיה ביניהם. לא יודע, כאילו, לדעתי זה אחלה משחק, מה הביקורת בכלל על המשחק הזה? לדעתי זה משחק, לא בא לי להגיד מושלם, כן, אבל כאילו מה הקטע? האמת כן, יש את הבוס פייט המסריח הזה, האמת הבוס פייט הזה באמת מסריח, זה מוריד את המשחק הזה, אבל כאילו בתור משחק, מה הבעיה בו? כאילו, אני לא מצליח למצוא בעיה. אני לא אהבתי שצריך להתרוצץ בכל המפה בפוליסטיישן. גבר, אז אתה לא אוהב רזידנט איבל, אני מצטער. אתה כאילו, זה לא המשחק בשבילך, אחי. וואלה, הוויס אקטינג, נכון, הוויס אקטינג באמת מזעזע, אבל אני חושב שזה קטע אומנותי שהם בכוונה לא שינו את הוויס אקטינג יותר מדי, שזה כאילו היה כמו פעם, אבל אני כן מסכים, הוויס אקטינג באמת מזעזע. אני אשים אותו ב-S, אחי, זה משחק פאקינג מעולה. אני נראה לי שם אותו ב-A, כי כאילו הוא משחק מטורף, אבל אין לו פיקים יותר מדי פסיכיים. אין לו עכשיו איזה פיק פסיכי, אתם מבינים? הוא פשוט משחק פאקינג טוב, הוא רימייק טוב, יש לו וייב, הוא עושה את שלו, הוא גם לא יותר מדי ארוך, נכון? הוא איזה 9-10 שעות גיימפליי.
נראה לי אני שם אותו אחי, אני שם אותו רזידנט איבל 3 נמסיס לא שיחקתי, הרבה אומרים שהוא משחק מטורף ושהרימייק חתך המון ממנו, אז אני לא אדרג אותו. גם רזידנט איבל 3 הרימייק לא שיחקתי, גם ורוניקה לא שיחקתי, גם 0 לא שיחקתי, 4 אוג'י גם לא שיחקתי. אלוהים, למה אני מדרג בכלל את הדירוג הזה אחי? אני לא שיחקתי את רוב המשחקים פה. אני יודע ש4 זה המשחק אימה הכי משמעותי בהיסטוריה האנושית. כל משחק אימה שאתם יכולים לחשוב עליו בהיסטוריה המתועדת לקח השראה מ4. 4 באמת היה פיק, ואני לא יודע למה הם פשוט שלחו את הפרנצ'ייז הזה לזבל עם 5 ו6. לא ש5 ו6 בהכרח משחקים גרועים, פשוט 4 באמת יצירת מופת. אני ראיתי איזה סרטון שמסביר כמה הוא היה משמעותי לתחום, באמת, כאילו, אני מצטער שבתור ילד לא יצא לי לשחק אותו בכנות, מרגיש לי כאילו פספסתי תרבות שלמה אחי. טוב, רזידנט איבל 4 צ'אט, אני יודע שיש כאלה שלא אוהבים כל כך את הרימק, תתפלאו, הם חתכו הרבה מהמקורי. אני מרגיש שזה כל מיני אולדדס שפשוט אוהבים את הנוסטלגיה. לדעתי, בכנות, זה המשחק רזידנט איבל הכי טוב שקיים. לדעתי, כאילו, האקשן, הסיפור, הווייבים, המיקום, אולי חוץ מהאיילנד של הפסיכים, בסוף אתה נכנס כזה לאי של ג'פרי אפשטיין, זה באמת הקטע הכי גרוע במשחק, זה באמת מוריד ממנו מלא. אבל עדיין לדעתי זה רימייק מעולה, הוויס אקטינג פסיכי, הדמויות מעניינות, זה פשוט פאקינג משחק מעולה. ולהתחשב בזה שזה רימייק, זה פשוט הרימייק המושלם. כאילו באמת תנו לי עוד רימייק של משחק יותר מושלם מרזידנט איבל 4. אני באמת מאמין שאין משהו כזה אחי, באמא שלי. פשוט פאקינג טוב אחי, אני כל כך אוהב את המשחק הזה. אני יודע ששיחקתי אותו רק לפני איזה 2-3, אבל באמת אני מת עליו, הוא באמת לדעתי הרזידנט איבל האהוב עליי, ואולי אני ניו ג'ן מסרח שאני אומר את זה, אבל באמת הוא האהוב עליי כרגע לפחות, כרגע. ואני הולך לשחק את הישנים בהמשך, ואז אני אביא עוד דעה, אבל לדעתי באמת 4 רימייק הוא הטופ של הטופ של רזידנט איבל אחי. אולי הוא לא יותר מדי מפחיד, שזה החולשה היחידה שלו, כי אני אגיד לכם מה, זה לא שהמשחק לא מפחיד, אתה פשוט משחק את ליאון, כאילו אתה משחק פצצת אטום מהלכת מתקתקת, כאילו איך אתה יכול לפחד? אבל אין מה לעשות, זה פשוט משחק מטורף. אני שם אותו ב-S צ'אט, אני שם אותו ב-S. סיילנט היל 2 מטורף. מה? מי מדבר על סיילנט היל? יא בן זונה תמות בשינה. אני מדבר על משחקים של רזידנט איבל, מה הקשר סיילנט היל? יא אוטיסט! רימייקים. הבנתי. נכון, גם הסיילנט היל 2 זה רימייק, הבנתי, לא הבנתי את הקונטקסט, מחילה. טוב, 5 לא שיחקתי, אני רק יודע שזה קו-אופ, זה מלא אקשן, ואתה פשוט הולך לכפר של אפריקאים, והורא לכל השחורים בראש. לא צריך איתכם, יש אנשים שבאמת רואים את המשחק הזה, כי זה משחק גזעני. מרגיש לי פתטי בכנות, כאילו, כל משחק אתה יכול להסתכל עליו כאילו הוא גזעני. גם על 4, אתם יודעים, אומרים שה4 הוא גם גזעני, כי זה כאילו... אתה הולך לכפר מקסיקני והורא לכולם בראש אחי, וזה כאילו גורם לכל הספרדים האלה כאילו הם חיים במדינת עולם שלישית. לא שזה לא נכון, כן, אבל... טוב צ'אט, אני יודע שזה יפתיע אתכם, אבל אני כן שיחקתי ברבליישן באקסבוקס שהייתי ילד קטן, וזה היה משחק פאקינג משעמם. אני מצטער, זה אולי הרזידנט איבל הראשון ששיחקתי אי פעם בחיים שלי. היה לי את זה באקסבוקס אחי ב-2013, וזה היה משחק פאקינג גרוע. לא הבנתי איפה אני בסיפור, האקשן היה מסריח, אתה משחק עם ג'י לדעתי שם, זה מרגיש לי כאילו הם לא ידעו מה הם עושים. זה באמת משחק גרוע לדעתי אחי, ואם בתור ילד אני הגעתי למסקנה הזאת, כנראה אני באמת צדקתי אחי, באמת. יש כאלה שאומרים שרבליישן 2 יותר טוב, אבל לא שיחקתי בו. 6 לא שיחקתי, הרבה אומרים שכאילו הם לא יודעו מה הם עושים, פשוט לקחו את כל הדמויות, עשו סוג של האבנג'רס ולא יודע, פשוט לחצו על פליי, אני לא כל כך יודע מה הם עושים, אבל הרבה לא אוהבים אותו ואני לא שיחקתי בו אחי, בכנות, אז אין לי איך לשפוט אותו. ביו-הזארד, רזידנט איבל 7. אני קודם כל אשאל אתכם, איפה אתם תדרגו אותו? אני יודע שיש הרבה שנכנסו לז'אנר הזה מהמשחק הזה. אני גם יסכים איתכם שהוא הכי מפחיד בז'אנר, כן, יותר מרקוויאם. רקוויאם הוא השני. אבל אני לא יודע, צ'אט, כאילו... כל הקטע בבית, עם המיני גיימס והמשפחה,
פאקינג מטורף, ואני יודע שאני אומר את זה הרבה, אבל אז מגיע הקטע שאתה יוצא מהבית, אתה הולך לסירה, אתה רואה מה שקרה בעבר עם הסירה, הספינה הענקית, זה כאילו המשחק נהיה מ9.5 והופך ל4/10. אני מצטער, זה קטע כל כך פאקינג גרוע. אני יודע שהמשחק הזה ליטרלי החזיר את הז'אנר למקום שלו, כי אחרי 6 המשחקים האלה הלכו לאבדון. אני באמת מאמין שביו-הזארד השביעי החזיר את הפרנצ'ייז למשהו היום, הוא הקים אותו לתחייה מהמתים, אבל אני לא יודעת שבסך הכל בתור משחק רזידנט איבל הוא לא כזה טוב. אני מתלבט בין B לבין A בכנות. החצי השני כל כך גרוע שהוא באמת מוריד אותו למטה. זה כמו דארק סולס 1 בשבילי, שכאילו החצי הראשון מושלם ואז החצי השני פאקינג מזעזע, אחי. זה משנה מאיזה אחד מתחילים? מתחיל את הדפוק? כן. מה זה השאלה המטומטמת הזאת? אני אשים אותו A נמוך לדעתי, כי למרות הכל, למרות הביקורת שלי, למרות הסיפור המטומטם, אני אשים אותו בצ'אט. יש לו חלק מאוד גדול בלב שלי, גם בקטע של הסטרימינג. זה מה שהכניס אותי להתחיל לשדר ולהתחיל להסטרים משחקי אימה, אבל לא יודע, אני נראה לי, שבא לי לשים אותו ב-B בכנות. אני אומר לכם, זה לא משחק כזה טוב כמו שאתם זוכרים אותו, אני נשבע לכם. ג'ק זה אולי האויב הכי מפחיד בסדרה? לא. אולי הדמות הכי טרגית בסדרה, אבל לא הכי מפחיד. לא נראה לי. טוב, נשים אותו בי נמוך. אחרי זה אנשים יצלבו אותי לדעתי. לא יודע, הלב אומר לשים ב-B, אחי, באמא שלי. באמא שלי, הלב שלי אומר מ-B. אני לא יודע. אהבתי את פינקמן? מי זה פינקמן? זה שעושה לך מלכודות? וואלה, אתה האמת המשחק של הפוקר איתו? מה זה מטורף? הוא אחד הכיפים. צודק. וואלה, רק בגלל... איך קראו לו? צ'ט לוקאס, נכון? קראו לו לוקאס. וואלה, נראה לי... אתה צודק, זה באמת all over the place, אני באמת מסכים. טוב, אני אשים אותו ב... יאללה זין, אני אשים אותו ב... טוב, צ'ט וילג'. אני יודע, הרבה אומרים שהוא פחות טוב מ7. אני אישית חושב שווילג' מדהים. וילג' משחק אקשן מטורף. אני לא מת על איתן וינטרס, אני לא כזה אוהב את הסיפור שלו עם רוז, אני גם מסכים, אבל מרגיש לי שווילג' זה כמו רזידנט איבל 4, פשוט זה רזידנט איבל 4-2, אתם מבינים למה אני מתכוון? וזה עושה אותו פאקינג טוב, אחי. הבוסים טובים, המפות, כאילו, אני חושב שמה שווילג' הכי טוב בו זה האווירה. האווירה של הווילג', של הטירה, כאילו זה האווירה הכי מטורפת שאי פעם הרגשתי לדעתי במשחק אימה, אני אהיה אתכם כנה. אתה מרגיש כמו בצ'כיה ביום הדין, אחי, באמת האווירה של וילג' פאקינג מטורפת, יותר מ4 לדעתי אפילו, אבל לדעתי זה עדיין לא משחק יותר טוב מ4. זה עדיין לא המשחק יותר טוב מ4. אני מאוד אוהב אותו, זה לא המשחק הכי מפחיד שיש, אבל מבחינת משחק רזידנט איבל אקשן הוא פסיכי לדעתי, הוא פסיכי. כן, את גמוס אני גם מסכים עם אייזנברג ועם רוז, אבל אתה צריך לקחת בחשבון את כל החרא האחר. זה לוקח את כל השיט של פרסט פרסן רזידנט איבל ולוקח אותו לקיצון, אחי, אתה מבין? אני ממש אוהב אותו, ממש. ממש. וואי, אני לא מבין, אבל למה בקאבר יש את פאקינג קריס? איזה מטומטם זה, אחי, באמת. איזה מפגר זה. רוב העלילות מפגרות ברזידנט, הלור לא הצד החזק, כן, אבל בווילג' הוא עוד יותר גרוע, אתה מבין? טוב, נראה לי אני שם אותו ב-S. אני שם אותו ב-S שני. טוב, צ'אט. קודם כל אלה לא שמתי, לא שיחקתי. אלוהים, כמה משחקים של רזידנט איבל יש, אחי, אלוהים. כאילו אני מדרג סרטים. טוב, צ'אט, רקוויאם משחק גרוע. את האמת, וואלה, אני הייתי עם הציפיות הכי גבוהות, ואני חייב להגיד לכם
שזה משחק פאקינג מעולה, זה משחק פאקינג מעולה. אני מנסה לא להיות בהייפ על ההתחלה, כי תמיד שיוצא משחק חדש או סדרה טובה, אתם יודעים כולם בהייפ על ההתחלה, ואז ישר זה הכי טוב, זה הכי טוב, זה הכי טוב, ואחרי חודשיים שוכחים מה היה בכלל. אבל באמת זה היה פשוט רזידנט איבל טוב, אפשר לקרוא לזה אפילו הרזידנט איבל המושלם, כי זה משלב את האספקטים הכי טובים של רזידנט איבל, גם את האקשן וגם את הפחד, אתם מבינים? זה לדעתי ממש טוב. אני חושב שלא היה מספיק מגרייס, היה יותר מדי מיליון, הקטעים של גרייס היו הרבה יותר טובים, אני מתנצל, זה באמת דעתי, אתם יכולים למות עם הדעה הזאת אם אתם לא מסכימים איתי, אני באמת מאמין שכאילו הקטעים עם גרייס היו הקטעים הכי טובים, ואני אתכם כנה, הסיפור משהו שם מרגיש לי כאילו הם התחרטו ברגע האחרון, כי למה גרייס כל כך דומה לילדות הקטנות? כאילו מרגיש לי שבהתחלה היא כן הייתה שיבוט, ואז הם פשוט, לא יודע, חתכו את הקטע הזה בסיפור, המציאו איזה משהו, פתאום היא ילדה מאומצת, פתאום היא התקווה, כאילו אני לא לגמרי אהבתי את זה, שמרגיש לי שכאילו משהו שם בסיפור ברגע האחרון, הדבלופרס שינו את הסיפור, אתם מבינים? כי למה היא כל כך דומה לאמילי, אחי? למה היא נראית כל כך כמו אמא שלה? זה כאילו... אני מניח שזה כאילו בא כדי להטות את הצופה, כדי שהפלוט טוויסט יהיה עוד יותר מטורף, אבל לא יודע, זה מרגיש לי כאילו הרייטרס שינו את הכל ברגע האחרון, ככה אני רואה את זה, אתם מבינים? אז מבחינת סיפור, זה לא המשחק הכי מטורף, אבל נטו מבחינת משחק, כאילו אני חושב שזה עוקף את וילג', אבל זה לא עוקף את רזידנט איבל 4 רימייק. זה לא. זה לא. גם זינו, איזה פאקינג וילן מבוזבז הוא יכל להיות כל כך הרבה יותר. גם ויקטור בכנות, כאילו... לא יודע אחי, יש הרבה דברים שלא אהבתי כל כך במשחק, אבל באמת זה משחק מדהים. זה משחק מדהים, אני גם יודע שאני קצת יוצא יותר מדי שופט וביקורתי אליו, אבל כאילו חוץ מזה באמת אחלה של משחק. זה כאילו אני לא אשקר לכם, אני לא אשים אנשים שמדרגים את זה, את המשחק רזידנט איבל הכי טוב אי פעם, כי זה באמת לוקח את שתי האספקטים הכי טובים של המשחק והופכים אותו למשחק אחד אחי. זה כאילו באמת הם עשו את זה טוב לדעתי. ובכלל ליאון, כפרה עליו, חתיך, שרמנטי, חזק, בא לי ללקלק לו את הפטמות ולהוריד מות שהוא בלי חולצה, אבל אתם יודעים, לא יודעת שזה לדעתי הדירוג שלי. רזידנט איבל 4 הכי טוב, ריקוויאם שני ווילג' שלישי. ולא אשקר לכם, רזידנט איבל 2 פי 1000 יותר טוב מ7, פי 1000 אחי, פי 1000, פי מיליון. אני כזה ניו ג'ן. אני אגיד לכם מה אני רוצה לשחק בהמשך. אני רוצה כן לנסות את רזידנט איבל 3 עם נמסיס, אני רוצה את הרזידנט איבל 1 המקורי, ואני רוצה את ורוניקה. אני ממש רוצה לשחק את ורוניקה. הבנתי שזה משחק מצחיק, אחוש שרמוטה אחי. מה דעתכם על הדירוג שלי? מה דעתכם? נראה לי סבבה, לא? אלוהים, אני מדרג את הפרנצ'ייז של המשחקים האלה ושיחקתי פחות מחצי. כן, זה בסה לי שזינו אפילו לא היה בוס פייט נקודה, אחי, זה... אני אוהב את ויקטור, אבל בסוף אני לא כל כך אהבתי את מה שהם עשו בסיפור, אני אתך כן... זה דעות שלך, אחי? מסכים, נוי, אבל שמע, יש כאלה שרוצים לצלוב אותי על הדעות שלי. זהו, צ'ט, זה הדירוג שלי על הרזידנט איבל. קבלו את הביקורת, אל תקבלו... It is what it is.